התערערנו מהרעש. זה היה רעש, אני לא שמעתי בחיים רעש הזה. זה היה רעש של אלפי רקטות. זה היה פשוט בום אחד גדול. היו לנו גם שתי כלבים גדולים בתוך הבית. בדקות אנחנו אספנו אותם במה שהיינו עם פיג'מות. פשוט יצאנו מהבית. בערך 2 קילומטר מהקיבוץ, אנחנו המשכנו קצת, והייתה שם מיגונית קטנה בצומת, והיו שם כמה רכבים של החיילים, והיו שם כמה חיילים. אף אחד לא מבין מה קורה, מה הולך, מה פשוט מלא ירי, מלא רעש, מלא רקטות. הגיע רכב של רס"צ של פתחה, אני חושבת, והוא קיבל הודעה ראשונה שבמושב שקרוב אלינו, לפרי גן יש מחבלים. אנחנו עוד לא ידענו שיש מחבלים בתוך היישובים. אז בעלי ישר קפץ לרכב שלו, והם פשוט טסו לשם. אני נשארתי במיגונית הזאת עם קצת חיילים. באותו רגע הגיע רכב פרטי עם אנשים, פשוט כולם דם. הם סיפרו לנו שהם היו נוסעים מבאר שבע לאזור שלנו איפשהו, ובדרך פשוט היו יורים אלינו, אליכם, וזה היה מפחיד, פשוט התחלנו לאט לאט להבין מה קורה. אני כל הזמן הזה הייתי באותו מקום, כבר הגיעו מסוקים, כבר היה ירי בחוץ, היה ממשיכים רקטות, היה פשוט רעש בחוץ. ובאיזשהו שנייה אני שומעת איך הבעלי צועק. כל הלב שלי, אני לא יודעת להסביר איך בעברית, עשה ככה, אני פחדתי להסתכל. לצאת ופשוט לראות מה איתו. זה היה בשנייה, בטח אני יצאתי, ראיתי שהוא פצוע ברגל. הפצועה הייתה קשה, היה מלא דם. ובגלל שהוא פרמדיק עצמו, הוא נתן לנו משימות מה אנחנו כולם צריכים לעשות בשביל להציג את החיים שלו, ואנחנו עשינו מה שהוא אמר לנו. הזמנו אמבולנס, היה מובן שזה לא יהיה בקרוב. אז לקחו אותו לבית חולים דרך השטחים, והוא אמר לי להישאר שם. במגונית. והוא פשוט צעק עליי להישאר שם. אני הייתי במגונית בערך עוד 6 שעות, וזה היה פשוט נורא. כבר הבנתי שזמן אחרי צהריים, עוד מעט יהיה חושך. וזה פשוט יהיה יותר גרוע. במושב שם קרוב, בדקל, גרה מורה שאני עובדת בבית ספר. אני התקשרתי אליה, במזלי היא הייתה בבית עם המשפחה, היא אמרה שכמובן אני יכולה לבוא אליה. מפחד אלוהים, אני עשיתי נסיעה הזאת ב1.5 דקות, אני חושבת. בערב כבר התחלנו להבין מה קרה. היינו מקבלים הודעות עם השמות, וזה היה הכי קשה. ועוד מה שעברנו זה היה כלום מהכואב הזה, שהתחלנו לקבל הודעות האלה. אנחנו גרים באזור קטן, עובדים בבית ספר אחד, אנחנו מכירים כל הילדים, כל ההורים. אני לא יכולה להסביר איך זה להרגיש, איך זה לחשוב על הילדים שלנו, על ההורים שלנו שעדיין בעזה, שעדיין אנחנו לא יודעים מה איתם. עם הכוח, מה שאני ראיתי עכשיו באנשים, אני בטוחה שיהיה לנו עתיד הרבה יותר טוב מה שהיה.